שלום לקץ הימין, ונאמר אמן. Mara tiget nishko. Ase check. Mara voleno modno. ואלה שמות 78 חללי החטיבה, קהל מתבקש לשבת. אדרת יואל, אורבך מנחם, אילוז יוסף, אלדס יגאל, אליהו אבנר, אלכסנדרוביץ' בנימין, אלאלוף דוד, אלמי שגאו, אלעזר מרדכי, אסולין מרדכי, אפלבוים משה, אפריאט ניסים, בורקובסקי יוסף, ביטון מאיר, בן שטרית משה, בן הולול מוריס, ברק יואב, גבאי עזרא, גבצו יהודה, גדע אבשלום, גולדמן אליאב, גורן פנחס, גלילי אמיר, גרינבלט יוסף, גרינשפון שלמה, דיין מאיר, דיין ראובן, הדר ניצן, הירש גבריאל, הירש שלמה, וינד אילן, ויצמן ניסים, ורובל אריה, זיבנר דן, זמיר אבנר, חבר רון, חג'בי יפת, חלפון יצחק, טבקרו אריה, טוביהו שמעון, טורוק פטר, יערי אהוד, יפרח מיכאל, ישראל ויקטור, כהן יעקב, לאל חיים, לוי יעקב, לוין דוד, ליבוביץ' יעקב, מוקוטוב ליאור, מער הרצל, מרמלשטיין יוסף, נויבירט איתן, ניילינגר משה, סלומון לולו, עובדיה דוד, עזרן סלומון, דוקטור פז רן, פיגלסון מאיר, פיזם יעקב, פרידמן אברהם, פריזנט דן, פרץ בנימין, ציפטר אברי, צליק ברקו, קופולוביץ' מרדכי, קראוס אמרה, רוזנברג ליביו, רייס יוסף, רם יהודה, שוחט שמואל, שטדלר יצחק, שייקר חיים, שפרום יפתח, שרוני משה. תהיה נשמתם צרורה בצרור אחר. אמן. הנחת הזרים. זר צבא הגנה לישראל יונח בידי מפקד האוגדה תת-אלוף עופר צפריר. סר אלוף פיקוד הצפון יונח בידי אלוף משנה דוד זיני, מפקד החטיבה. זר עוצבת נתיב האש יונח בידי סגן אלוף עידן גלילי, קצין שלישות אוגדתי.
זר מפקד החטיבה יונח בידי רב סרן מאד חיר קמב"ץ אלכסנדרוני. זר המשפחות השכולות. זר המשפחות השכולות יונח בידי הגברת פז יוספה וביתה הגברת תדמור יעל, אלמנתו וביתו של הרופא דוקטור פז רן ז'ק סגן, שנפל ביום כ"ב סיוון תש"ל, כאשר חש עם צוות התאג"ד שלו לטפל בפצוע במהלך אירוע בו תקף הצבא הסורי את מוצב 107. זר עמותת אלכסנדרוני, דור תש"ר, יונח בידי סגן אלוף במילואים יעקב ארז, גזבר העמותה. זר העמותה להנצחת חללי החטיבה יונח בידי יושב ראש העמותה אמנון נבר. תם טקס ההתייחדות. הקהל מוזמן להמשך העצרת בראש האתר מאחוריי. נא לנצל את היציאות בשני הצדדים ואנחנו נתחיל. תודה רבה. יושב